תודה, ורד. אני רוצה להזמין את גברת חנה סלוצקי, עובדת סוציאלית ראשית לחוק נוער. בבקשה. תודה. בוקר טוב ושלום. ואני שמחה על ההזדמנות שניתנת לי לפגוש קצת יותר מקרוב עובדי מחלקות לשירותים חברתיים. כי איך אמרה פולה, אנחנו אמנם עולים בתפקיד, אבל מתרחקים מהלב של הדברים. ולזה אני באופן אישי מתגעגעת מאוד, אבל אין ברירה, אני צריכה להילחם שם למעלה, לא שתף אתכם מה עברתי אתמול את החוויות של מלחמות. אבל אני רוצה לומר כמה מילים, להוסיף, ורד התייחסה למרכז הדברים, לעיקרים, אני אוסיף רק כמה מילים, גם ההיבט שלי כפקידת סעד. ואני רוצה באמת לומר שהמחזור השלישי, ואני רוצה לומר, אנחנו צפינו שזה מה שיקרה. כי אנחנו למדנו, וכל מי שיושב כאן ועבר את כל השלבים, יודע כמה היה קשה בהתחלה, עד שבאמת האמנו שאנחנו יכולים ורוצים. ואני יכולה לומר באחריות מלאה, שזאת התוכנית היחידה היום, שעסקה בילדים נפגעי התעללות. כי עד היום כל התוכניות שכוונו לקהילה בכל הרמות ובכל הדרגים לא הביאו את התוצרים האמיתיים שמתייחסים לאוכלוסייה הזאת. והחזון שלנו והמטרות שאנחנו העמדנו בתוכנית הספציפית הזאת היה דגש על האוכלוסייה הזאת הספציפית של ילדים נפגעי התעללויות. ואכן מכון חרוב, כמו שהם לוקחים, ואני מוכרחה לומר גם פרדה שפולה ציינה, וגם פולה וכל הצוות הנהדר שלה, התגייסו להרפתקה הזאת, וזאת במפורש הרפתקה, כי יצאנו למשהו שלא ידענו, ידענו בחזון מה אנחנו רוצים, ואני מוכרחה לומר שאתם, מחזור ג', יישמתם את החזון שלנו. עברתי וקראתי את כל העבודות. צר לי שחדרה לא הכינו את העבודה. צר לי. חיפשתי אתכם ולא מצאתי. ואלן. ולכן הקטע הזה באמת הוא מדהים. העבודות שלכם מדהימות. אנחנו רואים כמה עבודה השקעתם. אני רוצה להגיד תודה למנחים. יש מנחים שנמצאים פה, יש מנחים שאינם, אבל את המנחים אני מכירה, יש לנו אמון מלא, ואני חושבת שהתוצאות, ההשקעה, ממש היה תענוג לקרוא את העבודות. ואני מאוד שמחה שיהיה לזה תפוצה, ואנחנו נפיץ, ואני מאוד מקווה שמנהלי המחלקות והעובדים ייקחו את העבודות הקיימות ויישמו אותם במחלקות. כלומר, לא צריך להמציא הכל מחדש. כבר חשבתם, כבר העמקתם, כבר יצרתם, פשוט לקחת וליישם את התוכניות. אני רוצה לומר שאני קראתי גם את הערכות הביניים שלכם. וזה נכון שלא תמיד יש ידע חדש. מה שחשוב היה לנו, שהצוות המוביל, א', לבחור צוות מוביל, ולייצר את הצוות המוביל, ואנחנו מאוד מקווים ומצפים, שהצוות המוביל שנוצר במסגרת התוכנית, ימשיך להוביל גם את הנושא, גם את התוכניות, ויהיה מאוד משמעותי במחלקה. אני אתייחס לצוות המוביל גם בהמשך דבריי, אבל קודם לנושא הזה. זה דבר אחד. הדבר השני, התוכניות. התוכניות חלקן מאוד חדשניות. חלקכם לקחתם תוכניות קיימות ושדרגתם אותם. חלקכם לקחתם תוכניות חדשות, ובאמת היה תענוג לקרוא גם את בסיס הידע וגם את המחשבה, ורואים שהשקעתם עבודה יפה. ועל כך באמת אנחנו מודים לכם ומעריכים מאוד את הנושא. אני כן רוצה להתייחס בשתי נקודות, עוד בבקשה, שלום. לומר על ורד כבר הזכירה כאן לגבי הנושא. אני מאוד שמחתי לראות שחלק מהתוכניות מתייחסות לילדים עצמם, חלק מהתוכניות מתייחסות להורים, לעבודה עם ההורים, וחלק מהתוכניות מתייחסות לעובדים. ואני חושבת שאכן זה מאוד חשוב
להתייחס גם לעובדים שמטפלים, במיוחד בנושא של ילדים נפגעי התעללות. ואני חושבת שכל כל מי שקורא היום חומרים ומסמכים על הנושא של מטפלים בילדים נפגעי התעללות, צריך אומץ וצריך הדרכה. ובלי הדרכה ובלי הובלה של הנושא, אי אפשר להתמודד עם התחום הקשה הזה שדורש מאיתנו כל כך הרבה. ואתם צריכים לדרוש את הנושא הזה. הנושא של ההדרכה בא לידי ביטוי בתוכנית שלנו, אבל היו מחלקות שלא הרימו את הכפפה, נכון? וחבל לנו על זה, שהגשנו לכם הדרכה, רצינו שתיקחו את ההדרכה, וחלק מהמחלקות, שלום. לא כל כך... במחזור הקודם. פה... אז לכן אני כבר אומרת, החלק הזה של ההדרכה הוא חשוב, הוא מאוד מרכזי, ואני מאוד מקווה שאתם תדעו ליהנות ולהשתמש בהדרכה. את תדברי על זה בסוף. אני אומרת באופן כללי, אי אפשר להתמודד עם האוכלוסייה, לטפל בנושא, לפתח תוכניות בלי הדרכה. זה כדבר אקסיומה שכולנו צריכים להבין, לדעת ולדרוש את הנושא. בתוכנית הזאת יש הדרכה, ופה לתרחיב על מהי ההדרכה. הדבר שהכי לפחות אותי מהנקודת המבט שלנו לבוא למחלקות היום ולהגיד להתמודד עם ילדים נפגעי התעללות במצב מאוד קשה, וכולנו יודעים, מכירים את המקרים הקשים, את המקרים המורכבים, ואיך המספר הילדים שיוצאים מהבית הולך וגדל. והמטרה של התוכנית הזאת הייתה בהחלט לפתח את רצף התוכניות בקהילה, כדי שנצליח ואולי נתמודד פעם ולתמיד גם עם ילדים שלא חייבים לצאת מהבית במצבים האלה, ולהישאר בקהילה. ואני רוצה להזכיר באחת ההרצאות, אני לא זוכרת אם זה היה בעונה הקודמת, אבל ג'רר דיבר מאוד יפה על, והוא הבחין בין ההתערבות שלנו, של פקידי הסעד לחוק הנוער, לגבי ההתערבות במשפחה. והוא דיבר על המעטפת המשפחתית. והוא אמר, אתם פקידי הסעד נותנים מעטפת משפחתית הגנתית לאותם ילדים. אבל הוא אמר, מה שצריך באמת זה ליצור ולבנות מעטפת משפחתית חדשה, כי במשפחות האלה המעטפת המשפחתית פגועה, המעטפת המשפחתית לא קיימת, וזה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה ליצור את אותה מעטפת משפחתית שפגועה, שלא קיימת, ליצור אותה מחדש ולתת אותה, אבל לא רק כהגנה ולא רק משהו זמני, אלא משהו ממושך, משהו שיקומי, טיפולי, שלשם כך צריך באמת את כל הצוות בתוך המחלקה לשירותים חברתיים, כדי ליצור את אותה מעטפת. ולכן התוכנית הזאת אותי כל כך משמחת, ואותי כל כך, אני אומרת תודה למכון חרוב, על זה שהוא הלך איתנו, שהוא נכנס לזה. רק שני דברים יש לי לסיום הדברים שלי כבקשה. בזה אי אפשר לסיים בלי עוד משהו, נכון? אז א', איך אנחנו ממשיכים לתחזק את הצוות המוביל במחלקות לשירותים חברתיים? אני חושבת שכמו שאנחנו צריכים לשמר ולתחזק צוותים, אני הייתי רוצה שנחשוב איך אנחנו מתחזקים את המודל, את הצוות הזה. זה דבר ראשון. איך אנחנו מוודאים שאכן התוכניות היפות שהוגשו אכן מתבצעות, ואנחנו מגשימים את התוכניות האלה. והדבר השלישי, איך אנחנו מעריכים את התוצאות בטווח היותר רחוק. אז אם נוכל לקבל ולחשוב איך אנחנו גם כמשרד וגם כמכון חרוב נתמודד עם שלושת הדברים האלה, אז אני מודה לכם. תודה רבה לכולכם, ותודה.